זה לא אומר ששנינו מבינים את זה אותו דבר. בסדר, אני מדבר על השיטה. לא משנה, לא. לפי העיקרון הזה, ברגע שהיית בחוץ ואתה חוזר, המוח שלך כבר אחר לגמרי, אתה כבר מסוגל לתת תשובות שלא יכולת לתת בעבר. כלומר, תשובות ספונטניות שאפילו מגיעות אליך. אני מבין. רגע, זה מה שאני אמרתי קודם. מה אמרתי קודם? שנייה, בוא נחדד לך. מה אני אמרתי קודם? אני אמרתי שאם הוא פעם אחת היה בראשון בחוץ, יהיה לו הרבה יותר קל למצוא את ההיפוך ברמה שלו. אבל, מה שקורה בפועל, אצל רוב האנשים, שהם חושבים שהם היו בחוץ, ואז לא שהם נשארים בחוץ, או שכשהם חוזרים פנימה, הם שכחו שהם היו בחוץ. כאילו, אני, בפועל, אומרים, עשיתי מדיטציה, נעלמתי, חוויתי את הכלום, לא יודע מה, חזרתי לפה, הרגשתי רגוע, כי הוא עדיין לא בהזדהות, אבל אם הוא נכנס להזדהות, זהו, הלך לאיבוד, הוא לא, עכשיו הוא כבר, זה לא משנה לו שהוא היה שם, כי אין לו, כי הוא לא, ולמה? כי הוא לא באמת כל כולו היה בראשון. תבין, עכשיו, מה זאת אומרת כל כולו? כל כולו הכוונה, מה זאת אומרת כל כולו? הכוונה שכשהוא היה בחוץ, זה חוויה שהקיפה את כל החוויות הקטנות עד החוץ. זה לא שכאילו, דוגמה, אתן לך דוגמה, נגיד שיש משחק, יש לו 10 שלבים. אוקיי, נגיד שמישהו אחרי שלב ראשון, הלך לשלב, אמר אני רוצה תקצרו לי את המשחק. אמרו לו אין בעיה, אוקיי, בוא נעשה לך במקום שלב, במקום לעבור 2-3 זה, בוא נקפיץ אותך לרמה למעלה. ואז הוא הגיע לרמה 10 אפילו, וסיים את המשחק. אז הוא אומר, סיימתי את המשחק, עכשיו אני כבר סיימתי. אבל מה הוא לא עשה? הוא לא עבר את 2, 3, 4, 5, 6. הוא לא באמת עבר. עכשיו, מה קורה אצלו? שאם נזרוק אותו לרמה 4, הוא עבוד. עכשיו, אצל האנשים הרוחניים שעשו מדיטציה, שעושים מתרגלים, זה, אז מאוד קל להם להיות במקום של המדיטציה, מאוד קל להם לברוח למקום שהם כבר רגילים להיות שם, אבל הם לא יכולים לחוות את זה תוך כדי שהם בנפרדות של התאהבות, של התמכרות. הוא לא יכול גם להיות באמצע ההתאהבות, ובאמצע ההתאהבות להיות רגוע מחווה של מדיטציה. כאילו, הוא יכול לברוח ללבד, אבל הוא לא יכול להיות בתוך הזוגיות רגוע. זה תרגול לא נכון של מדיטציה. זאת אומרת, לא שזה סוג של מדיטציה, כדי לתרגל את זה, וזה מה שקורה לו, זה אומר שהוא עושה משהו לא נכון. אז אני אגיד בדיוק מה הוא עושה. לא, אז בוא נסביר. אם הוא מרוכז, והוא כזה סתם, נגיד, מדיטציות אחרות של אני מרוכזת בנשימה, ובאותו רגע הריכוז שלי כל כך חזק, ופיתחתי יכולות כל כך חזקות, אבל כל הרגשות מודחקים, וכל ההבנות... את לא הבנת אותי כל כך. מדיטציה זה מצב תודעתי, של שקט, רוגע, שלווה, שלא יודע, מה שתרצי. שימי שם מה שתרצי, בסדר? מה ההיפוך של מדיטציה? מלחמה. חייל בשדה קרב נלחם בטרוריסטים, אוקיי? זה, אתה יכול גם להילחם וגם במדיטציה? יש אופציה כזאת? לא. אוקיי, נגיד שכן, אוקיי, כן. בסדר, נגיד כן. אוקיי, אבל התודעה שלך לא במלחמה, נכון? אתה פועל על אוטומט. אני נוסע ופתאום משאית במובי, כן? זה סוג של מלחמה. השאלה איך אתה באותו רגע... אני הבנתי אותך, נכון? מה אמרתי? אתה יורה, אבל מבחינת זה כמו סרט. אתה בלבד. נכון, אתה רלוונטי. נכון, יפה. אבל מה אתה לא יכול להיות? אתה לא יכול להיות בחוויה של מלחמה. נכון. אתה לא יכול להיות בחוויה של מלחמה, בחוויה אתה ממש מפחד שלא יפגע בך הרכב, ובו זמנית אתה במדיטציה. עכשיו, אלה שמתרגלים מדיטציות, או השתקת השכל, או כל הטכנולוגיות, אוקיי? מה זה נותן להם? שאם עכשיו, נגיד, קורה להם איזה דבר רע, או שהם נמצאים באיזה קונפליקט, הם יודעים לקחת, הם יודעים לחתוך החוצה, אז הם עכשיו בשקט, באחד, ברוגע, ויכול להיות שהם יישארו רגועים. יכול להיות שהם עכשיו יישארו רגועים, אוקיי? אבל מה הם לא יודעים לעשות? הם לא יודעים להישאר בחוויה הרגשית של המלחמה, ולקחת רק חצי סנטימטר אחורה. למה? כי הם לא יודעים להפוך את זה בתוך המשחק עצמו. הם יודעים, או הכל או כלום. כי זה מיסיוס, זה ניתוק.
זה ביסיוס של מדיטציה. ולכן אני מכוון לכם. מראש לא מתרגלים נכון את המדיטציה. היפוך של מדיטציה לא צריך להפוך. לא צריך להפוך. יש למדיטציה היפוך. היפוך אחר. מה היפוך? מה היפוך? הייתי קוראת למדיטציה ערות ונוכחות, וההיפוך זה בורות ושינה נגיד. זה שונה, אבל מרתיק. מה שבא לך. אבל אני מסכים איתך. אבל אני חוזר בי. חזרתי בי, חזרתי בי, מה זה משנה? נגיד את אותו דבר במילים אחרות, חזרתי בי. מדיטציה זה מצב של עירות, של איזה מודעות. לא של רוגע ושקט. לא רוגע ושקט, ברור, רק. נכון, את צודקת, את צודקת. מדיטציה זה מצב של עירות ונוכחות, מודעות, נכון? וחוסר מדיטציה זה בורות, זה חוסר מודעות, ההיפוך שלו, בסדר? יפה. עכשיו, בן אדם שמתרגל מדיטציה, למה הוא לא יכול לעשות? הוא לא יכול להיות במצב של בורות. והחיים האלה זה מצב של בורות. כשאתה אומר, אני רוצה לעבוד כדי להרוויח, זה בורות. לא חיים, ההזדהות. ההזדהות, נו, בסדר, בסדר, ההזדהות. זה שונה. אני, מה את אומרת? את אומרת את מה שהרבה אומרים כמוך. נתרגל מדיטציה, ואז נשב על הגדר, עד שנמות. לא, זה לא משנה. אבל אתה בסוף נכנסת, בסוף הופך להיות בור עוד פעם. ברור. אם הוא עושה ניסיוס במדיטציה, ברור. אני לא מדברת על מדיטציות במובן הזה של אני מנתקת את עצמי ועכשיו אני מודעת לנשימה שלי ול... על מה את מדברת? המדיטציה הרובה עליה זה לשטוף כלים. ככה גם מתאהבתי בלשטוף כלים. כי פתאום לשטוף כלים זה לא... וואו. אני חיה מהאחוז. אני רוצה אחד אחד, אני רוצה אחד אחד. שאת שוטפת כלים, הכוונה היא בזמן שאת לא מתבוננת בו בדברים מורכבים. כי את לא מתבוננת בשום דבר מורכב, ואז המחשבות שלך שטות, ולכן את רגועה. לא יודע, בוא נדבר איתה. מה את אומרת? המדיטציה זה מה שהצגתי קודם. בעצם, מה שאני... את יכולה להיות במדיטציה הזאת 100% מהזמן? ברור שלא. יפה, למה לא? אז האם אני יכולה במצב המדיטטיבי אתה מדבר? לא, לא, המצב המדיטטיבי, המצב המדיטטיבי, יפה, ואיך תגיע אליה? את מכירה מישהו שיכול להביא אותך לשם? עובדה שניסית את זה עד היום וזה לא עבד לך, נכון? וזה עובד, לא היית שואלת, נכון? רגע, זה כמה שאלות. האם יש דרך ספציפית שיכולה להביא אותי להרע? אז אני מסביר לך, אז אני מסביר לך שהדרך הזאת לא יכולה. לא משנה, הדרך שלך עד היום לא הביא אותך לפי שאת רוצה להגיע, הדרך נכון? הדרך שבה אני משתמשת ובעצם הולכת אחורה, היא דרך שאני משתמשת בה משהו כמו חצי שנה, ואני חושבת שחלו השינויים הכי הכי גדולים. מדהים, למה זה לא, אוקיי, ומה? אבל זה לא מספק, נו? נכון? זה מה שאתה נגיד. לא יודעת אם זה לא מספק. אני אגיד אם לך, אם זה היה מספק, לא הייתה שואלת. בקטע היחסי, נו? כי אני... נכון. אולי הייתה כאן. כי נכון. אולי הייתה כאן למשהו אחר. בקטע היחסי... נו? לא הבנתי, אבל שמתי לב. בקטע היחסי... לא בטוח שהבנת, אבל לא משנה. זה בדיוק כמו שאמרתי, לא הבנתי, אבל שמתי לב. מניח, אוקיי. יש לי שאלות, למשל אני עוסקת כמטפלת, אוקיי? מתוך התחום של הפסיכולוגיה. ואז לפעמים אני רואה שהפתרונות אצלי בחיים, מקומות שבהם אני משחררת, במקום לקבל עוד מערכת של אמונות ועוד מערכת של מדיטציה, וכך עושים את זה כל הדברים מסובכים, יותר קל לי שאני זזה אחורה. אומרת, יש לי תשוקה עליה, אני אומרת, אוקיי, שבי רגע, שבי. אל תממשי את התשוקה, זה המדיטציה אגב. אל תממשי את התשוקה, חכי רגע, חכי רגע, חכי רגע. לזה התכוונתי קודם, למשל שבתוך ה-N, שהייתי קודם N, אני פתאום רואה את היש. כי לא עשיתי כלום, ואני חווה את הקיום שלי. סתם דוגמה. אז זה למשל שלבים בדרך. בדרך לאיפה? בדרך לשום מקום. נכון, אבל אני מסביר לך מה החיסרון. לא, אני כבר מקדם אותך, אני כבר מקדם אותך קדימה. בסדר, בואי נתקדם קדימה בסיפור. קדימה, בסדר? בסופו של תהליך, את תצליחי לעשות את זה, ותגיעי ללימיט. הלימיט, יהיו לך שני לימיטים. גם יהיה לך קונפליקט וגם יהיה לך לימיט. יהיה דבר אחד שאת תמשיכי להזדהות איתו, שזה את, והוא עצמו יביא לחיסרון. גם שתתמקדי בקיום עצמו, גם מזה עצמו תחווי חיסרון. ויש על זה הרצאה, נכון? שמסבירה למה עצם הקיום... איך אפשר להיפטר? שמסכים לשאול שאלות. ואיך אפשר להפסיק לשאול שאלות? אני חושב, מה שאני חווה... את מכירה דרך להפסיק לשאול שאלות? אז תעשי את זה עכשיו. את לא מכירה, אם את מכירה, היא תעשה את זה עכשיו, נכון? אם את מכירה, אם את יודעת מה צריך לעשות בסוף, למה שלא תעשי את זה עכשיו? אני אגיד לך מה אני חווה. קודם כל, חלק ממה שאני מדברת, זה מתוך תרגולים שתרגלתי בחצי שנה האחרונה, חלק זה מתוך דברים שקראתי, חלק זה מתוך בן אדם שאני בקשר איתו, שאני חושבת שהוא במקום טוב, שהוא גם לא אומר שזה דרך להרום, הוא אומר שאפשרויות, מראה את האפשרויות.
אני אומר לך שני חסרונות, אני אומר לך שני חסרונות של השיטה הזאת. דבר ראשון, בסוף יש לימיט. רגע, אז מה שמדברים זה שבאמת נכון. אתה כל פעם כשאתה נפטר מדברים, אז אתה נפטר ממשהו. אז עכשיו יש משהו חדש. כן, אפילו כמו עם השכל, אתה שואל את עצמך מי אני, אז שאלת שאלה. יש עדיין חבל של אני. ונשאר עם התשובה. ובסופו של דבר, שאתה דימוי איזה שם... מי, איפה הסופו של דבר? אז איפה נמצא? מי הוא? איפה מצאת אותו? תראי לי, מה עושים בסופו של דבר? ובסופו של דבר, מה עושים? איך אני יכולה להראות אם... ומה עושים בסופו של דבר? אם אני לא מוארת, איך אני יכולה להראות? אם אני מצביעה את זה במילים, זה אומר שאני לא מבינה מה אני מדברת. אני לא יודע, בלי סיסמאות, בלי סיסמאות. את יודעת מה צריך לעשות בסופו של דבר? לא, אני אומרת שיש דרך שמציעים, בדיוק כמו הדרך שאתה מציע. אני לא מציע שום דבר, אני שואל אותך שאלה. אני עוד לא יודע מה אני אומר. את יודעת מה עושים בסופו של דבר? בסופו, אוקיי, ונשב ונתרגל, ובסופו של דבר, איך ניפטר מההזדהות האחרונה? תראי, רבי נחמן, תשמעו משהו יפה, רבי נחמן בספר ליקוטי מוהר"ן, יש לו תורה על התבודדות. הוא אמר, לך בלילה, איפה שלא נמצא אף אחד, ותתבודד. ואז הוא אומר, ותעשה התבודדות, ותבטל עם עצמך את זה, ותבטל את זה, ותבטל את זה, ותבטל את זה. ואז הוא אומר, ובסוף, אחרי שתבטל הכל, בסוף יישאר ממך משהו, ואז גם את זה מבטלים, ואז אתה נעלם. רגע, רגע, אבל תשימו לב למשהו יפה. אבל תשימו לב למשהו יפה. הוא אמר, את הכל אתה תבטל, ובסוף יישאר ממך משהו, ואז גם את זה מבטלים. אבל אם ביטלתי את הכל, איך נשאר ממני משהו? ומה ההבדל בין המשהו לכל הדברים שביטלתי? יש הבדל מהותי. את יכולה לבטל עד גבול מסוים. יש בסוף גבול. את יכולה לא להזדהות עד גבול מסוים. יש גבול שאותו את לא יכולה לבטל. בסוף נשאר משהו. כי כל עוד קיים אני. כן, זה מין פרדוקס כזה, נכון? אז הוא לא יכול לבטל את עצמו. אבל הוא מתבטל. איך? איך? אני מוסר. אז אני מספר לך איך. איך? אני מספר לך איך. אז רגע, אז שני דברים. דבר ראשון, יש לימיט, אני אסביר לך לאיפה תגיעי בסוף, לשני דברים שיבלבלו אותך. אחד שבסוף תגיעי לזה שאת לא מצליחה לבטל את ההזדהות הראשונה של האני, את לא מצליחה לא לחוות את עצמך, בסדר? אוקיי. ואת לא יכולה להגיד, טוב, בוא נחווה את זה אחרת, כי אני רוצה להפסיק לחוות את זה, אני רוצה לא לחוות את עצמי. רוצה לא לחוות את עצמי, אוקיי? זה, בסוף, זה לימיט א'. לימיט שני, שביום יורד לא יכולה לתפקד. את יכולה להגיד, אני מוותרת עכשיו. את יכולה להגיד, עזוב, לא, אני מוותרת על העולם, מוותרת, אבל עדיין יש לך לימית. אבל בהנחה שאת עדיין ממשיכה לתפקד בעולם, את לא יכולה מתוך מצב תודעתי של אני מנסה לבטל את החווה של אני קיימת, הולכת ועושה פעולות ומתרגשת ואוהבת ושונאת וכועסת. אי אפשר. אתה לא יכול במצב חווייתי של אני אוהב, אני רוצה, אני לא רוצה, אני זה, ובו זמנית אני לא יודע שאני קיים. אי אפשר, כאילו, אתה מנסה, לא, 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 אתה יכול להיות במצב, אני לא יודע שאני קיים. אתה לא יכול להיות במצב של אני רוצה. לא רגיד, אני עכשיו, הפוקוס שלי, בערך אני לא מזדהה, אבל תגיד לי, ללמוד או לא ללמוד, להתמיד, הראש חלוש, אז יש שני דברים שעוצרים. ועכשיו לשניהם יש פתרון. הפתרון לבעיה הראשונה נמצא פה, הפתרון לבעיה השנייה נמצא פה. בסדר? סתם. עכשיו בוא נסביר בגדול. זה עובד ככה, זה עובד ככה, זה עובד ככה. צריך להפעיל את השכל מספיק חזק. בוא ניתן קודם את התשובה לבעיה השנייה. אוקיי, הבעיה השנייה שבסוף יש לך קונפליקט. אתה מצד אחד מנסה לברוח מפה,